מקומות מסדר רצוני. מקומות מסדר רצוני. אני לא רבית על זה. כן, ספור שושבת שם חודת עליי. זה ערב. אני ישראל צביקה, היה מורה שלי. קשת האחרונים, נא לשבת. ט"ו באב תשע"ב. אמר רבי שמעון בן גמליאל, לא היו ימים טובים לישראל כ-15 באב וכיום הכיפורים, שבהן בנות ירושלים יוצאות בכלי לבן שאולין, שלא לבייש את מי שאין לו. כל הכלים טעונים טבילה, ובנות ירושלים יוצאות וחולות, כלומר מחוללות, בקרמים. כך מתואר ט"ו באב במשנה בסוף מסכת תענית. ט"ו באב, חג האהבה והפיוס, אהבה, פיוס ואחדות שכה נחוצים לנו בעם ישראל, בוודאי בימים אלה. במקום לצאת לכרמים, נצא הערב כאן בתל אביב ולא בירושלים, למסע בעקבות משורר בישראל, משורר אוהב, משורר שאוהבים, בוודאי אוהבים אותו חלק מהיושבים כאן, שיקראו, משורר שאנו חייבים לו וליצירותיו חוב גדול של כבוד. קהל נכבד, הערב הוא ערב של שירים, לא ערב של מילים, אבל פטור בלא כלום אי אפשר כמובן. ואומר כמה מילות הקדמה. לפני חודש ימים בדיוק, כאשר נערכה בהר הרצל הלווייתו של ראש הממשלה השביעי יצחק שמיר, זכרו לברכה, התקיימה באותה שעה ממש האזכרה בבית העלמין נחלת יצחק לשלמה סקולסקי ז"ל במלאת 30 שנה לפטירתו. היום מלאו אפוא 30 שנה ו-30 יום מאז נפטר המשורר, איש התנועה הלאומית, חבר ביתר והאצ"ל, אשר שיריו ליוו מעפילים בנתיבי הים לחופי המולדת, את אנשי פלוגות הגיוס וחברי המחתרות של האצ"ל ולח"י. שירים שליוו חולמים, בונים ולוחמים, באור ובסתר, בשדות המערכה ובתא הגרדום, ושירי אהבה. אהבה לרעיה לוסיה, לבת אדיה, ועדיה, איך הוא קרא לה? אדיה. לשאר בני המשפחה, אהבה כמובן ללוחמים למען עצמאות ישראל ולמיישבי ארץ ישראל. הייתה לו נשמה של מורה. הוא הקנה לדורות של תלמידים את אהבת האות הכתובה, לשון עברית, ספרות, תנ"ך, והוא פתח בפניהם דלתות אל אוצרות הרוח של עמנו. שלמה סקולסקי נולד לפני כ-100 שנה בעיירה פוצ'אייב שבפודוליה. הוא עבד כמורה בבתי הספר של תרבות בפלך בוהולין, בבית הספר לדוגמה של יד הסמינריון בווילנה, וכיהן כמנהל בית הספר תרבות בסובלקי. הוא היה מפקד כאן ביתר בפוצ'אייב, פעיל בכאן וילנה, חבר ההנהגה הארצית של ביתר פולין. בפעילותו הציבורית תנועתית הוא הקנה לבני הנוער ולחברי התנועה את השפה העברית ותרבותה, וקרבם לרעיון הלאומי לאור משנתו של זאב ז'בוטינסקי. שלמה הרבה לפרסם משיריו וממאמריו בעיתוני התנועה, המצודה בלונדון, המדינה בוורשה, הירדן בתל אביב, והשתתף בעריכת מדינתי, עיתון ילדים לאומי שיצא לאור בהוצאת נציבות ביתר. הוריו, אחיו פייבל ואחותו מרים, נספו בשואה. אחיו הבכור שמואל, שהיה מורה אף הוא בפעילות ציונית, נפטר בדמי ימיו. עם פלישת צבאות גרמניה הנאצית לפולין, עבר שלמה לווילנה, ועם פלישת הצבא הסובייטי לליטא והרדיפה אחר ביתר והפעילים הציוניים,
עזב את העיר באשרה מזויפת ליפן, ובזכות אותה אשרה הוא יצא אל מחוז חפצו, אל ארץ ישראל, שלום, אליה הגיע לאחר נדודים רבים בשנת 1943. עם בעולם הולדת הצטרף שלמה סקולסקי לאם הפלוגות בראש פינה כמובן, בשירו הנודע ראש פינה ושבועת נאמנות למולדת ולנופיה, לחלוצים הביתרים וכמובן להרוג המלכות עולי הגרדום שלמה בן יוסף. השיר עם השורה האלמותית אין כובשים את ראש הסלע אם אין קבר במורד, ואנחנו נשמע כמובן את השיר מבוצע כאן במהלך הערב הזה. בארץ המשיך שלמה את דרכו בביתר ובאצל, נעצר על ידי השלטונות הבריטים, נכלא בקישלה ביפו ובמחנה המעצר בלטרון. דוקטור יוחנן בדר, ממנהיגי תנועת החירות וגם גיסו של שלמה, כתב עליו כי, ואני מצטט, מתוך אהבת ציון ומתוך הזדהות נפשית עם תורת הרצל וז'בוטינסקי, לקח שלמה על עצמו את עול ביתר וקיים בנאמנות ובמסירות את הנדר כל חייו. שלמה סקולסקי היה ידידם של משוררים כמו שאול צ'רניחובסקי ואורי צבי גרינברג, פרסם משיריו ורשימותיו בארץ, בהמשקיף, חירות, הבוקר, היום, ידיעות אחרונות ובשאר כתבי העת של התנועה הלאומית. הוא היה עורך מדור הספרות של עיתון חירות כאן בבניין הזה, ועל חלק ממאמריו חתם בראשי תיבות שמו ש"ס. בנוסף תרגם לעברית מיצירות גדול משוררי פולין אדם מיצקביץ' את סיפורי הסופר הצרפתי הנודע, הסופר הנודע ז'ול ורן, את הספר הלב של הסופר האיטלקי דמיציס, ועוד עשרות עשרות ספרים אחרים שחלקכם בוודאי קראתם אותם בזמנו בתרגומו של שלמה סקולסקי. ושיריו, שיריו שלא ראו אור בכמה קבצים, ביניהם בין הפטרים שיצא כבר ב-1946, השיר הלך תל אביב כעבור שנה, והשיר והספר שיצא לאחר מותו ב-1987 בסוד ברית הדמים, ושמו הוא גם כותרת הערב שלפנינו, ערב ט"ו באב, חג האהבה, אשר כאן במכון ז'בוטינסקי מוקדש כאמור לשלמה סקולסקי ולשיריו המופלאים. ידידיי, אני זוכר היטב את שלמה סקולסקי, דק הגזרה עם השיער המתבדר, שהיה שכני בשיכון הוותיקים ברמת גן. חלק מאנשים שיושבים פה זוכרים אותו אף הם, מרחוב ארמונים ברמת גן. ותיקי העיר זוכרים אותו, הוא אפילו חיבר את המנון העיר רמת גן. ידידות אמיצה שררה בין בני הזוג סקולסקי לבין הוריי. אני זוכר את אישיותו הרכה, את התרבות והנועם שהקרין על סביבתו, את הפולניות שקרנה ממנו מראייתו, במובנה החיובי כמובן. אהבתי אותו, ואהבתי גם את ביתו, זהובת השיער, שיושבת פה איתנו. התנועה הלאומית חייבת חוק, מה יש? התנועה הלאומית חייבת חוב של כבוד לשלמה סקולסקי על פעילותו הספרותית, הפואטית, התרבותית, שראה בה בבחינת שליחות לאומית. לצד המשוררים הגדולים וזאב ז'בוטינסקי בראשם, זאב ז'בוטינסקי המשורר, שמור מקום של כבוד למשורר ביתר, משורר אהבה, שלמה סקולסקי שלנו, זכרו לברכה. בערב אנחנו פורעים רק מקצת מן החוב שאנחנו חבים לו, על היצירה הרבה, רבת החשיבות וההשראה שהשאיר לדורות הבאים בספריו וגם בעיתונים. ואני מודה לכולכם שבאתם, נעניתם להזמנה ובאתם להתענג על שיריו, גם בקריאה וגם בזמר. אני חייב רק להתנצל, אז אמר ליאור ייני עבר ניתוח לב ולכן הוא לא יופיע כאן, אבל במקומו יש לנו זמרת יוצאת מהכלל, ריבי בן בסט. אתם תתענגו על שירתה ועל ביצועיה של שירי סקולסקי ושירים אחרים. ואני אסיים את דבריי בקריאת שיר ראשון של שלמה סקולסקי, שיר ראשון שנקרא ונשמע בערב זה, והשיר הוא בסוד ברית הדמים, השיר שנתן את שמו לספר, לספר השירים, שאגב אין להשיג אותו יותר, וחבל, צריך אולי לחשוב על הוצאת מהדורה חדשה של הספר הזה ושירים נוספים. יש לכם פה
את השירון שהפקנו, מי שרוצה לעקוב אחר הקריאה, בסוד ברית הדמים. ברית דמים עם האדמה הזאת, על כל שעל בשעליה כבכל מוצב, ומגבול אל גבול ומים עד ים, ככל אשר בחזון יצא קבם, ודם בניה יציבם בקרב. ברית דמים מחודשת, נוראה לעוד, כניצחונות ינאי, כישועות דוד, לחומה לה ולמשגב. ברית דמים מקודשת כברית שדי עם האבות, כורתים אנו עמה יומם ולילה, לילה ויומם, כל העת תמים, תמיד. ברית דמים עם האדמה הזאת. בכל מקום דמנו בו אל חיקה נשות, ומי שבטרי גופו אל נפטרי ירושלים, הוסלעו לאבני כותל תהילות. מי שהיה לה לסנה בוער בשני מדבר סיני, מי אשר אמי דמו האחרון ניסה בתחי גלי הירדן כשיר הבן, השב בית אמו רונן על פני יהודה ושומרון. מי שנפל וקם לה למעוז, חולש על החרמון, גוהר כנביא על מת להחיות על הרי גלעד, ומי אשר בשחוק אלומים שלא נגוז, מוחה מעל פני מצפתו למענה, דמעת שחול ופחי אלמון, כל מקום שבו דמם אל חיקה נשות, אות הברית בינינו ובינה, ולנו עדי עד. ידענו כובשים רבים ועצומים, אכלו את הארץ ובה נאכלו. לא הבין הדין זו הברית וטבעה, ידענו חרב נקם ברית קדומים, כופרים מקרבנו, כי אפרוה וכתני אמונה, כי לא רב וריבה, אך בספרי הברית הדברים חתומים, וחותם של אמת צעירה כצהרי יום, דור שיכתוב את הארץ וגבולי ירשום בקו אותות הברית, שקרת בדמי אלומים, הוא שייתן לה שלום. דן קנר, בבקשה. אותך כי אהבתי ביתר. ידעתי מדוע הסבל כה קל, נעם לי הנטל העול, אזקוף השכם, לכובד אוכל, על אף מעצור ומכשול. ולמה בלילה על שחר אחלום, על שמש יופיע מחר. שיר קודש, שיר פלא, היה לי כל יום, אותך כי אהבתי ביתר. ידעתי מדוע הלב ביחב, על דגל בגד בו האח, ובכל זאת הרגישה את קלו הקף, וביום ניצחוני לא אסלח. ולמה בכלא על חופש השיר, על אור, על חירות ממיצר, בחרתי מולדת, היות בך אסיר, אותך כי אהבתי ביתר. ידעתי מבוע המרץ, העוז, הלב הר גועש יורק אש, למרץ וביתי, לבנות, להרוס, בן מלך בשלח חורש. ולמה משיח עולה בי הומה, מרתיח נקם על תיגר, נדמה לי בוער גם במים הסנה, אותך כי אהבתי ביתר. אמי, עוד פעם לראות אותך, אמא, ברוך מבטך הלטף, ראשי אליך יקח לו אשימה רכה את תחוש הלם לב, למחות בנשיקה רסיס דמע מבין הריסים יגלש, עד יד מרגיעה מנחמה אורות על מצחי תחדש, ישר כל גומה וכל קמת, שיער בראשך כי יחשיף, מילה רק אחת מחממת, שם אמא מפי להשיף. לתלות בך זוך עין כבדולך, כילד שעשי המבט, אוי ממה, מיין ממה לקרוא לך, לא פעם, רק פעם אחת. לראות בבואת זי פנייך, צצה ביפעת הפמות, בינוג הנראות שבתושבתותייך, לראות זאת עוד פעם, למות. ויש אל חדרי נכנסת כך סתם, ובעצם היום, ביתי אז הופך לי בית כנסת, אוי אמא, בואך בשלום. עיני הרתי בחלונה, היא חשה אל עזרת הנשים, במשי סלמתה שוב אל עינה, אותה היא רזי קודשים. עד מה עזרה זו הפליאה, הפעם גבהה עד מאוד, אלען, הרי שם הרקיע, אמי, לא אוכל זאת לראות.
שמך בלבד ירושלים. שמך בלבד ירושלים, שמך בלבד לי שיר. על שמך על דל שפתיי, מיד הומים לך בנעיי, רגשותיי כנשר גוזליו יאיר. מה שקו בא אל אוזני, נפשי מה תסוער? כעוגב עבר ברוח, יח ירעד מיתר מתוח, כן ליבי ממערכי כוספו לחשר. שמך בלבד ירושלים, שמך בלבד לי שירו. שיר עזוז העלומים, על פי נבל קדומים, מעציב כליל, כשחר פז מאירו. יש בשמך גם מרי רב וגם מזיב שלום. לכל אות בך, אות למרת. לכל תג בך, כליל עטרת. ביוכתר פודך בבוא היום. וצלילי חושמך, את כלות נפש לך. לחן בו תמיר ענוג, בקרוב בו כל רחוק, וכארגון חזון נמשך נמשך. בסלעי חושמך, כתור הרייך עיר, גאיות בו פסגות זוהר, ודבר מה שאין לו תואר, שמך בלבד ירושלים שיר. שמך היה לקסם לי, שמך תחן, פלא רב, על הליבי לעת יפול, ולקודש הופך חול, ורוחי פתאום אז תשתלהב. הס כל איש את יצירה לי, הנה ישמע אפתירו, זה השם ירושלים, זה השיר ירושלים. גלעד שפירה. תודה רבה. כשהבנתי שאני הולכת להיות כאן בערב שנמצא בו דן כנר, אז אמרתי, זה אירוע ממלכתי. זהו. אז לכבוד הוא לי, ותודה יוסי שהבאת אותי לקחת חלק. השירים של סקולסקי בעצם סוגרים לי תמונה מסוימת, ששמעתי הרבה סיפורים בבית אבא. על אותה תקופה של קום המדינה, וזה מרגש, כי השירים בעצם מביאים אותי קצת לחוות מאותה חוויה שהייתה לכם, או לאותם אנשים, באותה תקופה. אז אנחנו עם השיר לילות לטרון, שהוא כל כך מפורסם, ותרגישו בנוח להצטרף אליי. ותשתוכח קוקותם בלחץ הגדרות ונפשי מתאמן ותשתוכח קוקותם בלחץ הגדרות זר קורים שבילים תחולים בתמי הלים המעט כי שחק זה מחכים מעל השב אורכם חותך גדרי התאים שב תזכירו לאסיר נתיב לא את לבכם לטרטת הגגוע אל השם כה נחשפה נפשי אך מחר עם אור השחר הזרוע אנפכם לילות, היה חופשי לא יצלה בכם את רטט הגגוע אל השם כה נחשפה נפשי אך מחר עם אור השחר הזרוע שאותו הזכיר יוסי
אני חייבת להודות שדור שלנו פספס משהו שהיה לדור ההוא, את העוצמה הזאת של האידיאלים, הרצון, הביחד, ההקרבה הגדולה, המטרה שהלכו אליה. זה חסר. משתקפת בכנרת אל ראש פינה תל מסתר בין סלעיה בגנים חבויה בחיק ההר משתקפת בכנרת אל ראש פינה תל מסתר מה יפית ראש פינתי אסתיך בדם וסבל לי, לי, לי מה יפית ראש פינתי כתר שלי אסתיך בדם וסבל לי, לי, לי שביל סולה עלי מורה שביל חדש בין אבני חיף אלונים פורסים צמרת דום שרים לבן יוסף ובלילה עם חצות כל תממה דקה ירד אין כובשים את ראש הסלע אם אין כפר במוחד בין הבקע לפני שאני אקריא את השיר שאבא כתב לבדר, אני רק כתבתי לי כמה מילים. דודי בדר ואבי הכירו בשנת 1943 בארץ, ואבי היה מורה לעברית של בדר, רעייתו לאורה, ושל אחותה הקטנה לושה אימי. במלאת שנה לפטירת אבי כתב בדר. שנינו, הוא ואני, יתומי השואה, היינו לא רק גיסים אלא אחים, משפחה אחת. כשהלך לעולמו, לקח עמו את חלק עולמי. בדר הלך לעולמו לפני 18 שנה בגיל 93. אחרי דן כנר נורא קשה לקרוא שיר, באמת אני הייתי מעדיפה שדן יקרא את זה, אבל משתדל. עם אל הסודי, לדוקטור יוחנן בדר. עם אל הסודי הפוסגים עלי סלע, הלוך במעלה והאפל אל השיא. הארץ סביב לרגלם מתקפלה, וכל המראה מה סגי. ורק היושב במכתש בעיניו, פוסג הערים אינו אלא חגב ורק בבוא יום וייצור לו מקום יש כתשביל אשר הרה יוביל ידע מה גדל האיש שסלל את הדרך הלא עם אל הסודי השורים עם הסער כשול בו גבור בו יום יום ללא שם אילמים בסוגבם כאילן זה ביער שמיים הנמשך קודומם המלחש עליו ביום קיץ אבש יוכלו עשבים נושקי ארץ נחש כמה מבדיו נשברו בליל סתיו, ואיך הוא עמד בפני רוח בדד, ומה בו גדל, ומה בו כמל, עד אשר פה סגב. עם אלה סודי הבוקעים בתי כלא, ולו גם רבים יחנום היכלים, אותם כבר חרצב החזון, ארגון פלא, שליט אשר אין לו כבלים. תמיד עם חזון, תמיד למסגב, בסתר בלט כל אחד ראהו, יסיק שוב ירדוף, כל רחוק לא קרוב.
ואין איש רואה האורות הוא זורה, אך חש בנעלם כי ימשוך העולם על כוחו אל הטוב. אל הטוב. עכשיו אני אקריא שני שירים שכתב אבי לימי. חכי. אותך ראיתי בעוצמי עיניי, את נוגה עליי אגם, מבין ריסי חופי האלוהי, קראתיו אך נעלם. חכי חכי עוד רגע פה אימי, מעינייך אור אלגום, אלי ישלח שנית מלאך בדמי, וירך שוב בחלום. שיר נוסף, אמרינה לי. אמרינה לי מדוע זה ולמה, ילבני מבטך תמיד, הרחק ממך כי אפן פה אל שמה, את נראית לי באשר רבית. אמרינה לי מדוע זה ולמה, ישיגני צליל קולך תדיר, אם מסביב הרעמה או אשממה, צליל קולך אזי הופך לי שיר. אמרינה לי מדוע זה מדוע, לחומות בית סוהרי שקופות, וטוב לי טוב לי, וטוב לי טוב לשבת בחשקוע, הריסים באפפך למנות. איך קוראים חביבה? איך קוראים חביבה לזעזוע העז וקוסמי חלום פז בליל דודים דאבה? ומהו הצליל חותך הדממה וגוני הגיל השממה? הקוראים לזאת אהבה? איך קוראים חביבה לגעגוע תמיר, תוסס בתדיר, פורץ ועולה בלהבה? ומה הכאב עם כל בוקר חדש ותולעת הלב מחרסמת נואש? הקוראים לזאת אהבה? איך קוראים חביבה לזיק עין רוטט, נמשך ולוהט, מסיח קשי מריי שעבה? ומהו השביב בוקע הצל ושמש אביב בסתיו האפל? הקוראים לזאת אהבה. אוקיי, השיר הבא שאנחנו נשיר נקרא נרות. שיר יפהפה לטעמי. אסקולצקי, הוא פשוט צייר, הוא צייר עם מילים. אתם יכולים לקחת את הנרות, הם קיבלו האנשה של אנשים, של בני אדם, וזה מקסים. תהנו. כיסה ימות החלד, נרות טולקים, נרות קווים יום יום, ויש נרות טולקים כל עוד לא טס החלב, ויש נרות חלבה מטס פתאום, ויש נוטה פתילם שלהבת תפייח, ויש אורה מורותית קלי זהיר, יש נר אורו יחל וטעם לא לא ריח, יש דל האור כאילו לא העיר. יש נר עקום הגב נכנע אצל המוות, לא קמה רוח בו ומה תשך, ויש גם נר כזה עוד לא הוליד שלהבת, וכבר מעל פמות חייו הודח, אך יש נרות אורם אבים אחשך בוקע, והם פתאום קווים אין אוויר, אך עוד אינם להור אשר אישם שופיע, ואליהם אקדיש להם השיר. תודה רבה.
אותה. וזה שיר לזכרו של שאול טשרניחובסקי, וניתן להבין מהמילים עד כמה הוא העריך אותו ואהב אותו, כי התיאורים זה פשוט, אני לא יודעת אם נשאר עוד משהו לתאר את שאול טשרניחובסקי, כלומר הוא דמה להרים, לגלים, לזוהר, לנוגה, לרוח, לאפולו, פשוט הוא נתן לו את כל התארים האפשריים בהערכתו. כהרים חובקי הנצח, כגלים אדירי הרמי, ערבות שאל נטע. אל הסוהר, אל הנוגה, על הרוח התרוממי, ככה שרת, רק אתה. ככה שרת, ככה שרת, ככה שרת, רק אתה. כמעיין משיב הנפש, וכנשר אז כנפיים, על השחר פעם נטע. אל הרוחק, לאשר הרחיף ידיים, ככה שרת, רק אתה. ככה שרת, ככה שרת, ככה שרת, רק אתה. כחובש ראשון בכנען, מלוך חופש דרור שתה. אין בארץ אלא חופש, התבקע קולך כרם, ככה שרת, רק אתה. ככה שרת, ככה שרת, ככה שרת, רק אתה. ניפצת נחושתיים, לא הרסת חומוצה, לא ידעת צוקתה. בין חורים האיש הנוח, כיסדוז התום בנה, ככה שרת, רק אתה. ככה שרת, ככה שרת, ככה שרת, רק אתה. אשר ביופי, בו אתה לבד סגבת, וחפש אל הוד אתה. כאן נפלא כמו מולדת, וככל אשר אהבת, ככה שרת, רק אתה. ככה שרת, רק אתה. קבלי את השי. קבלי את השי, יקירתי הנחמדת, מזכרת קטנה היא, סיכה לא יותר. קבלי את השי מהסיר במולדת, ליבו לך שולח מבעד לגדר. מחרצן אפרסק, קשה חיתוך ורב קמת, קשה כיומי וכמצחי וכמות. בציפורן, בשן, יקירתי רבת חמד, ליטשתי אותו, צורת לב לא פעות. היה עוד גלין בו, מריר אך טוב טעם, עקרתי אותו, פן ליבי עוד ירח. ממברשת שיניי לא החלקתי לב שוהם, שמתיו במקום הגלין שהושלח. את שמך על השוהם חצבתי בחרת, רוכן את האות בהקיץ בחלום, ופריפה בו אחזתי תלויה על שרשרת, דמעה כי טיפול, לא תהיה יעלום. קשרי אל חזך יקירתי הנחמדת, מזכרת קטנה היא, סיכה, לא יותר. קבלי את השי מהסיר במולדת, ליבו לך שולח מבעד לגדר. למה ש, לידיה בת החמש. דומם לה ישבה והיללה, באלבום תמונותיי הסתכלה, בצועב נזרק בפני כל. סיפרה לה פעמים הבדמה, תמונות יקירינו הוהמה, הלכו לשמיים כולם.
אבא פנתה אליי, אבא, בקריאה שכל תום התמיהה בה, בזיק מהרהר במבט. עכשיו כבר ידעתי, איסחה, בשביל מה השמיים הם ככה, גדולים מורחבים עד מאוד. למה שיש שם מלמלה, שיש שם מקום לכל אלה אשר מציבים בתמונות. מדוע? מדוע זקוקו תחלו השמיים? עדיה ביתי נתנה במבט, על כן הם זקו לי, תחלו באחת. מדוע פתחה שושנה את פרחיה? עדיה ביתי התלילה בצחוק, על כן היא נתנה ניחוחה המתוק. מדוע לפתע גלשיר עברני? עדיה ביתי קפצה על ברכי, על כן גם צלחה עליי רוח אל חי. על אהבה אחת. לא ידע מדוע נזכרתי פתאום בגביע האושר של אותו היום. אולי הזכירני הזבוב על הקיר עם קיץ קבע וחלף. אולי בשלכת אילה כי תשיר עלי מבשר בו הסתיו. ושמה הגשם קולח סגריר אל עמק הפצע בלב. או לחש הפלג מזכיר לי השיר יצא בנשיקה כה שובב. אהבתיך כה פשוט. כה ישר, באלם הרז שבדם. את נשענת על חזי המסוער, אני חיבקתיך קודומם. את חיכית לדבריי לך אומר, סלסל אהבים כי אתחיל. אך אני לא אמרתי דבר, עיניי שלחו בך גחליל. על מות בת השיר. נעלמה ואיננה בת השיר, ואני בשובי אליה רדוף מדוח, לא עוד מצאתיה בגן הרוח. לא עוד מצאתי את בת הרן, מעולפת כוסף מעונו ויהיר. יושבה תחת הפריון התפוח, לא בין שיחי דפנה, לא בצילו של אלון, כל עזרי תפילות לראשי בחיריה. וגם לא על שפת מעיין הגיגאי, כי תרנינם צלילי עוגב, תלטפם מחלפות זהב, תשקרם דודיה. והגן עוד מאביב כמקודם, כולו מלובלב עלומי עד, פלאי רוח, קסמי חקר, יחדש יום יום, ורק בת השיר, מקומה בו נפקד, ולא יושר בו עוד, לא עוד יושר, רק שברי וגבה, ויתגוללו, אבוי כי נשבר, בפינה של רחוב, ניתוך הפוך באודם, מצדיפה תחת פנס ראיתי הפתאום, מציצה אל פתחו של הבר. איי, איי, נקש צחקוקי בקוס שבידי. מה זה היה? הגידי הבת, שככה דרכך תשרחי. בגן הרוח משעמם במקצת, לעלמה מקשישה שעדנה אין לה עוד. האין זאת? והיא צחקה צחוק חשוף ופעור, קרצה לזקן, רמזה לצעיר, רגל עקסה אל עובר אחר, והם נעלמו אחריה ברחוב הבא של הליל. הציס צחקוקי בקוס שבידי. מחר יבוא טור עיתון טרי, המנון עגבים של אחד זקן, עוד על הייאוש של אחד צעיר, פזמון גיבורים של סתם עובר, ויודו הכל, הנה נם משורר. עוד אחד גדול, ולא ידע עוד איש בכל העיר, כי שם, בגן הרוח, מתה בת השיר. אוקיי, okay, עכשיו תורכם. שרנו, דקלמנו, עשינו הכל, עכשיו תשירו איתנו. אנחנו עם שירים שאתם מכירים. גן השקמים, איך אפשר שלא? שיר לאוהבים, ואנחנו נמצאים במקום שכל כך מסמל את השקמים, הבודדים שנשארו עוד כאן מול המצודה. אז את השיר הזה כתב יצחק יצחקי, כשהוא היה קצין חינוך של פיקוד מרכז בשנות ה-50. לזכר אותם שקמים שהיו כל כך מוכרים בתל אביב ולא נשארו הרבה. היום היו כאן פעם שקמים חולות מסביב וגם נוף העיר תל אביב של אותם הימים ויש לפעמים נהר
מס מצה וליד הריצים צחקו הבנות ועלו בזמרה אליהן כן זהו, כן זהו זה גן השקמים היו סביבה פרברים הכל בתוכנן ונבטק נבנו בכבישים השכחו השקמים בלבין אז ראשם מאבק הכל אז נבנה בקצבו של הדור חריות ובתי שחקים אך אם רק נפנה מבטנו אחור נזכר בשקמים ירוקים היו גם כאלה מאז בימים היום השקמים נעלמו ואינם רק שלט את שמם עוד מזכיר כמה ציפורים וספסל מיותם נמצא בליבה של העיר ומושך הוא אל העם כשהערב יורד ונושרים מן העץ העדים קבצה מן הרחוק או הלך מודד או זוג צעירים אוהבים כן זהו, כן זהו זה גן השקמים היו לאותם אנשים. יצאו מהבית לטייל, היה להם הכל, היה להם גבעות, חולות, ים. היום אנחנו יוצאים בשביל להגיע אל הטבע, אנחנו צריכים לתכנן, לנסוע, ג'יפ 4 על 4 לפחות, לא נגיע לשם. החיים הסתבכו. לי כתבו עמוס אטינגר את המילים ואת הלחן מאיר נוי. Oh, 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 oh
כבד ומם ברוח אדם כי לא יומו איגרת נכתבה במען להשביל פסעו על נרא אליהם מלך השיר היו הם שיר של אהבה לשלוט במה שקורה לנו. היא לוקחת אותנו, מובילה אותנו לאן שהיא רוצה. ואנחנו עם השיר הכל בגלל אהבה. דפנה אילת כתבה את המילים. פוסבורי, כי אני מקווה שאני אומרת את השם נכון, כתב את הלחן. אוי למה זה בלי הרף, את מתוקעת חרב, ולא נותנת לי תקווה. אפילו הירח, עליי כבר לא מסורח, הכל בגלל אהבה. אני שותה לי וויסקי, אני שותה שמפניה, עם ג'וני ועם ניסים, וסרסו מנתניה. אולי זה לא עוזר, אצבי הלב הלב בוער, נתנו לי שירה. בבר של גברת קוקי, זמרת עם בוזוקי, עד אור הבוקר שם ירקוד. נתנו לי שיר שמח, הלב שלי בורח, נתנו לי עוד ועוד. אני רוקד עם מינה, אני רוקד עם דינה, אני רוקד עם זיפה, ושוש מילי ימינה, היי זה לא עוזר. אצלי הלב הלב בוער, נתנו לי שיר אחר. אולי אתה יודע, אולי אתה שומע, למה היא אותי נסבר? אני רוצה לברוח, אני רוצה לשכוח, הכל בגלל האהבה. אני רוצה לברוח, אני רוצה לשכוח, אני רוצה לשמוח, היה לי בעל למוח, היי זה לא עוזר. אצלי הלב הלב בוער, נתנו לי שיר אחר. קלאסיקה
היו לילות, זוכרים? שיר אהבה, שיר אהבה קצת מאכזבת, כי בסופו הוא הלך. אבל עדיין הוא נשמע שיר אהבה, נחשב שיר אהבה, כן. אהבה תמימה, טהורה. השיר הבא, תני לו פרח. כתבו את השיר, עכשיו הסתבכתי. בבקשה. וילנסקי ולאה נאור. איזה מזל שיש לי את גלעד. תני לו פרח, תני לו יין, אבל את ליבך שמרי. כך אבי הטוב אמר לי כשהייתי בת 20, כך אבי הטוב אמר לי כשהייתי בת 20. יין מר
זה יחיב. אבל בת 20 הייתי, לא ידעתי להקשיב. הוא יפליג, אבי אמר לי, אל יהי האגדה. והלב שלך בעצם אין מקום במזוודה. אין מקום במזוודה. יין בא, פרח בא, לא יותר כי זה יחיב. אבל ב-20 הייתי, לא ידעתי להקשיב. אורלנד וזהירה, נכון? אותו שילוב. אשיר לך שיר עתיק לא שם, אשיר לך זמר על שושן. היום היו לפני שנים שני שושנים, שני שושנים. Oh,
תודה רבה לגלעד. תודה רבה לריבי בן בסט ולגלעד. ערב שמוקדש לזכרו של שלמה סקולסקי. יושב פה איתנו גרשון סתיו, שהוא חוקר הזמר העברי, הלאומי, התנועתי. והוא אמר לי לפני הערב שיש לפחות 14 שירים של שלמה סקולסקי שהולחנו. אני לא מכיר את הלחנים שלהם, אבל זה מחייב אותנו לעשות בעתיד ערב יותר נרחב שמוקדש ליתר השירים של שלמה סקולסקי, ואולי גם יולחנו בעתיד עוד ועוד שירים. שניים מאלה שערים זה שירים חדשים שהיו בדיסק המחתרות של נח שיימן עכשיו הוציא. השירים לצ'רניחובסקי והנרות זה שירים חדשים שהולחנו עכשיו. אז יש לנו משימה גם להוציא עוד את ספרי ושיריו של שלמה סקולסקי, וגם לבצע אותם בעוד כמה וכמה הזדמנויות. באמת משורר שתרם תרומה עצומה לזמר העברי בכלל ולזמר הלאומי התנועתי בפרט. אני אסיים את הערב ברשותכם בקריאת עוד שיר אחד של שלמה סקולסקי. כמובן אני לא קריין כמו דן כנר, אבל אשתדל. אני שר. הידעת הידעת מה אפעלה ביום קיץ מואר, את שמש יוצק על ראשי גשם פז וזרם תחלת על שכם ניתז? אני שר. אני שר על סתיו ההולך וקרב, על זקנה ממשמשת ובאה, על חורף חרבו לשולף. הידעת מה אפעלה ביום חורף נסער, סופה את הטיל על דרכי שלג רב, ואופל הלילה יחס כל כוכב? אני שר. אני שר על אביב ליבד אשתקד, על אחרון משביביו שטעה, חדר אל ליבי ורוטט. שירו של שלמה סקולסקי מהספר החדש שיצא לאור לאחר מותו. ובזאת תם הערב המוקדש לשיריו, שירי אהבה של שלמה סקולסקי. כאמור, מי שרוצה יכול להמשיך בשעה 8, יתחיל כאן למטה במוזיאון האצ"ל ערב שירי מחתרות, ערב שירה, שירה בציבור. אתם מוזמנים גם לשם. אני מודה לריבי בן בסט, הזמרת. אני מודה לגלעד, המלווה שלה. אני מודה לדן כנר, שקריאתו הקריע את כולנו. אני מודה לכל בני משפחת סקולסקי, בראש ובראשונה למי שדוחפת, עושה, יוזמת, לאדיה סקולסקי גלעד, ולכל בני המשפחה. תודה רבה לשלכם שבאתם, אני מקווה שנהניתם, ולהתראות באירועים הבאים של מכון ז'בוטינסקי. ערב טוב.